התערוכה הזאת מחברת שני מושגים, עידן חדש ועל הרוחני באומנות. עידן חדש זה תופעה שהפציעה בערך שנות ה-60, שנות ה-70, יחד עם ההיפים, עם הביטניקים. יש אומרים שמדובר במין דת של מחפשי רוחניות בעולם חילוני. ועל הרוחני באומנות זה שם ספרו של קנדינסקי, שפורסם ב-1912, שדיבר על התפקיד הרוחני של אומנות בעידן המודרני. הספר הזה הוא גם הציג את המשמעות של אומנות מופשטת. בעיניו אומנות רוחנית היא אומנות מופשטת. אז התערוכה מחברת את שני המושגים האלה. יש בה שישה גופי עבודות של אומנים שונים. אחת מהם זאת הילמה אף קלימט, שבמובנים רבים היא הכוכבת של התערוכה הזאת. אומנית שוודית שנולדה ב-1862, מתה ב-1944, השאירה אחריה גוף עבודה של 1,200 ציורים שכמעט לא הוצגו בכלל בחייה. היא הייתה ספיריטואליסטית במובן הזה שהיא הייתה אישה שקיימה סיאנסים, תקשרה עם רוחות, והאמינה שהיא מדיום, מדיום שמתקשר עם ישויות גבוהות יותר, נעלות יותר, מעולם אחר. הילמה אף קלימט נשארה לחלוטין מחוץ לרדאר של תולדות האומנות. ספירלות, עיגולים, שבלולים, מספרים, סימנים הורוסקופיים, שילוב של אלמנטים דתיים מדתות שונות, מהנצרות, מבודהיזם, מתורות מיסטיות מימי הביניים. וכך נוצר הציור הגדול הזה, שיש לו באמת איכויות שנראות מאוד טריות, מאוד רעננות, כאילו עכשוויות, אבל זה ציור מ-1907. וכשמסתכלים היום על הציורים האלה, אנחנו מבינים שאנחנו בעצם צריכים לחשוב מחדש על תולדות האומנות ולהגיד, הילמה אף קלימט, אומנית ששמה עד לפני 10 שנים לא היה מוכר לאף אחד, היא אחת מחלוצות המופשט של האומנות המודרנית, לצד קנדינסקי, מונדריאן, מלביץ', קופקה ואומנים אחרים. יש כאן בתערוכה שני עוגנים היסטוריים, שזאת הילמה אף קלימט ואמה קונס. אמה קונס היא שוויצרית, פעלה כהילרית, היא לא למדה אומנות. היא התחילה לצייר בגיל מאוחר יחסית, ציירה על ניירות מילימטרים, היא ציירה בעזרת מטוטלת שהיא הייתה שואלת אותה שאלות ומקבלת תשובות מהמטוטלת, ואז היא הייתה נכנסת למין טרנס ומציירת את הציורים. כשאנחנו מסתכלים עליהם ממבט מבחוץ, אנחנו יכולים להגיד, זה מופשט גיאומטרי. אבל זה ציור שהמטרה שלו הייתה מטרה של ריפוי, החלמה, הרגעה. זאת אישה שריפאה אנשים באופן טלפתי ובאופן אנרגטי. היא מתה ב-1963, מעולם לא הציגה בחייה, זה גם לא עניין אותה, כי כאמור, היא ראתה בציורים שלה עזרים לריפוי ובכלל לא אומנות. ואני מציגה פה את שתי האומניות האלה, את הילמה אף קלימט השוודית ואת אמה קונץ השוויצרית, כדוגמאות לאומניות ספיריטואליסטיות, במלוא מובן המילה, שראו בעצמן מדיום, כלי שמעביר מסרים מעולמות אחרים. שאר האומנים בתערוכה זה אומנים עכשוויים שחיים ופועלים בתחילת המאה ה-20. אחת מהם זאת מרינה אברמוביץ', אומנית שחיה היום בניו יורק, והיא מוכרת מאוד כאומנית פרפורמנס, אבל מה שאנחנו מציגים כאן בתערוכה זה רק
שתי עבודות קריסטל שלה, קוורץ, חומר שיש לו אנרגיות מרפאות ומיטיבות. הקהל מוזמן לחלוץ נעליים ולהיכנס ברגליים יחפות לתוך הנעליים האלה, לעמוד בעיניים עצומות ולהיכנס לסוג של מדיטציה. גם המיטה הזאת שמרינה אברמוביץ' קוראת לה מיטה לשימוש אנושי, ומבחינתה בעצם החפצים האלה אין להם משמעות עד שהם לא באים במגע עם גוף אנושי. כלומר, הקהל מוזמן להפעיל את העבודות האלה ולהיטען באנרגיות של הקוורץ. מונטן ורוזנבלום זה צמד אומנים שעובדים ביחד, והציורים שלהם מורכבים מפרגמנטים, מחתיכות של דימויים שלקוחים מכל מיני מקומות, והם שותלים אותם על רקעים שונים, שזה או סביבות אורבניות או סביבות של טבע. והצעירים האלה הם בדיוק צעירי ה-New Age. אנשים שלכאורה יש להם הכל, או לפחות כל מה שהמערב יודע לתת. הם נראים מאוד אופנתיים, ובקלות אפשר לדמיין אותם גם מדגמנים לפרסומות לנעלי התעמלות או לטי-שירטס, אבל הם גם נראים כולם אבודים, מחפשים תשובה, מחפשים גאולה, מחפשים את האור. מתחת לכל הציורים, מונטן ורוזנבלום שותלים גם טקסטים, שגם הם גזורים מכל מיני מקורות. והסך הכל נראה איזה ציור מלאכותי לגמרי, תלוש לגמרי, שמעביר את מצבם של הרבה צעירים בעולם המערבי, שהחיפוש שלהם אחרי רוחניות הוא מאוד אותנטי. תחושת האובדן או תחושת הריקנות היא מאוד אותנטית. גם אם התשובות שהם מוצאים נראות לנו לפעמים אופנתיות, שטחיות, או יושבות עמוק בתוך השיטה הקפיטליסטית, שזאת בעצם הביקורת העיקרית ביחס ל-New Age. יש בתערוכה גם עבודת וידאו, אסטרולוגיה של נדלן, של אומן צרפתי צעיר בשם מקסים רוסי, ובמובנים מסוימים רק שם העבודה מכיל בתוכו כבר את כל המורכבות ביחס לעידן החדש. אסטרולוגיה של נדלן מתייחס לפרקטיקה שמיוסמת בסדונה אריזונה, בירת ניו אייג' בארצות הברית, ששם אנשים באמת, לפני שהם רוכשים דירה, הם מזמינים אסטרולוג שיעשה קריאה של המפה האסטרולוגית שלהם ביחס למקום, כדי לראות האם נכון להם לרכוש דירה במקום הזה. מה שמקסים רוסי עושה, הוא לוקח אסטרולוג מקומי מסדונה אריזונה, שעושה קריאה של המפה האסטרולוגית של מקס ארנסט, האומן הסוריאליסט, שחי מ-1946 עד 53 בסדונה, אריזונה, כדי להראות עד כמה הוא התאים למקום. והצילומים בסרט צולמו בשתי מצלמות, בשני פילטרים, פילטר אדום ופילטר כחול. צריך לראות את זה במשקפי תלת מימד, כך שכל מה שאנחנו רואים בסרט נראה הזוי וקוסמי ו... לא טבעי לגמרי. His interest in primitive architecture I see as being very much indicated in his astrological chart and is one reason why his art seems to have a particular directness of impact. Much of his art is not overly refined, but rather is more directly primal and primitive. This is why his time in Sedona was probably well spent.
for some reason, I don't think that the tree, they lose its power. אדם רבינוביץ' ופרידריך קונאט העמידו מיצב שנקרא The Last Perfect Day, היום המושלם האחרון. זה ציטוט מתוך פרק, מתוך סדרת הטלוויזיה שהוקרנה ב-1980, שנקראה קוסמוס, מסע אישי, שהוביל אותה האסטרונום קארל סייגן, שפרס על פני 13 פרקים את הסיפור של תולדות היקום. ובאחד הפרקים הוא מספר על חייהם ומותם של כוכבים, והוא מדבר על כדור הארץ, ואז הוא אומר שביליוני שנים מהיום יגיע יום מושלם אחרון. וזה יהיה היום שאחריו השמש תלך ותציף את כדור הארץ, המים יתייבשו ויתאדו, ובעצם יתחיל סוף העולם. אפשר לראות איך החדר כולו מתנהל כמו רדימייד, ניו אייג'י, שמרוב שהוא מלאכותי ומרוב שהוא מודע לעצמו, לרגעים הוא כמעט הופך להיות הדבר עצמו. כלומר, לרגעים הוא כמעט באמת מייצר את האווירה החלומית, הקוסמית, המיסטית הזאת, שילדי הפרחים של עידן הדלי, של שנות ה-60 וה-70, חלמו עליה.